זה המופע הזיקוקים אצל סוכה. יש פה את כל החבר'ה מהמדורה. יו יו! מטורף. וואו! זה עבר לי הטיל הזה מעל הראש! מה זה? אני רואה... איזה מסוכן! הוא הטיס אותו הצידה והוא עבר לי מעל הראש ואני הורדתי את הראש! זה עבר לי מעל הראש! וואי, מסוכן לאללה מה שקורה פה, צריך לתפוס מחסה.